ברור לנו לחלוטין שאזרחים רבים עדיין סובלים מכך שהם לא מחוברים לחשמל. ברור לנו לחלוטין שאנשים ותושבים בתוך ירושלים לא יכולים לצאת מבתיהם, והם עדיין נצורים בגלל כמויות השלג. ירושלים נצורה במשך 4 ימים, בעידן של היום, זה לא נראה לי הגיוני. ברור שצריך לבדוק מה נעשה נכון ומה לא נעשה נכון. היו פה מספר כשלים, אי אפשר לומר שהכל עבד כמו שאנחנו רוצים, העובדה שאנשים רבים, עד נכון רגע זה בלי חשמל. אגב, סתם הצעה טובה לחברת חשמל, כל מי שהיה בלי חשמל, הרבה שעות, במיוחד כמה ימים, עשו את המסגרת הפיצויים האלה גם במקומות אחרים, לתת להם פיצוי לא לשלם את החשמל החודש, או לפחות מחצית מהסכום,